שלום, חזרנו לעוד פרק של קריאייטיב, פרק 3. זה ענאל, היא עוד פעם מצלמת איתי, זה סדרה שלנו, וענאל משום מה עומדת בסוף, למה? כי באירועי הפרק הקודם. שנייה, אני לא מוכן לזה. ענאל תנסרי לי, איפה שלי יש שלטים? ענאל שכחתי. באירועי הפרק הקודם, ענאל שמה שלטים בכל מקום. וכתבה, ענאל was here. אז אני כרגע שם שלטים בכל מקום. ובסוף הגענו לכאן. אז המשכנו בפרק הקודם. ולהוריד את השלטים. קבוצה, אוקיי. אנחנו הולכים עכשיו לבנות דמות. אני לא יודע איזה דמות, הנהל תחליט. אתם כמו הדמויות שבניתי פה, וכמו הדמויות שראיתם אצל הנהל בפרק הקודם. זהו, תהנו, אני רק בודק משהו כרגע בסקייפ. אי אפשר. כן, אנחנו בצילום ננהל. איזה דמות את רוצה שנבנה? אבל נבנה אותה מהמחשב, כאילו, מגוגל תמונות? לזרוק. מה? מה? מה בונים? מה זה סקינדק? לא. ללכת לפלוט שלך? איך תראי לי? את יודעת, אנחנו באמצע פרק. וואו, הצלחתי סוף סוף. דו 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 דו. ענהל! סתם, זה מה שמעצבן קרה פה. דו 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 דו. אני פה. היי. לאן את הולכת? מקום של הפיקסל ארט שלי? ליד מריו. זה לא איזי. שנייה, אני הורסת את החטא שלך. נהפוך אותו אבל איך את יודעת לבנות ספנקי? את רואה בפיקסל ארט? בגוגל תמונות? אז שנייה, אני באה לעזור. הבנתי, תני לי רגע לעשות את זה. פה ככה. לחבר אותם? אוקיי, עכשיו ממלאים את כל זה במשהו? שנייה, הנה, אני אשים לנו פמפקינג שנראה. אני שם לנו את הדלת. ככה נראית דלת. אני פשוט מעתיק אותך, סבבה? אז אני אעשה את הקווים השחורים, לא? מה זה הקווים האלה שאת עושה? מה עכשיו ממלאים? באיזה צבע ממלאים את זה? בכתום הרגיל וזה? את הכל, נכון? אנחנו לא נסיים את הפרק עכשיו, זה פשוט רצינו לבנות איזה משהו. זה היה בקשה של הנהל. אז אנחנו בונים משהו. אני הסכמתי פשוט. זה הפרק הזה נבנה משהו. לא הייתי צריך להסכים כמובן. כי אני יותר חכם מהנהל. אני סתם... לא, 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 לא.
איזה מעצבן. ענאל, מה זה הוואט? מה זה דברים של רדסטון? כאילו את ה... TNT? פמפקין. זה נראה מצחיק. זה נראה כמו עיניים עכשיו. כאילו עיניים ופה, נכון? אני אראה לצופים את זה מרחוק. לא רואים אותך, ענאל, כרגע רואים שאת נראית בלתי נראית, זה מצחיק. זה הפמפקין, זה נראה קצת עקום. ענאל, זה נראה עקום. הפה שלך נראה עקום קצת, כאילו. אוקיי, זה הפמפקין. ג'ו. יואו, זה מיוק. הרסתי. סתם. לא, החזרתי את זה. מה בא לך? לא סיימנו את הבית. צריך לעשות את המדרגות. ממה נעשה את המדרגות? ממדרגות? נעשה את המדרגות ממדרגות או מקוביות? כן, רוצה לעשות את העלייה למעלה כפרקור? תסתכלי, טיק, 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 סתם, זה כזה, טיק, סתם. למען האמת, זה קצת מעצבן, זה חייב להיות... איזה פרקור. נפעלתי. אבל הם יכולים לעוף, זה קצת... מי שמצליח כאילו לסיים, אז הוא עולה על משהו שמפעיל זיקוק. לא, הוא יעלה על משהו שפותח את הדלת. הבנת? ואז יהיו חייבים להצליח בפרקור. עכשיו אני שם את כל אלה כדלתות. אני כרגע עושה את זה מצמר כי אין לי רעיון אחר. אני אעשה פה משהו. חכי! את יכולה כאן לך לעלות? תקפצי לי כאן? שימי על זה לוחית לחץ. לא, שימי על אלה. על האדומים שפה. חכי רגע. כאן אני חוסם, פה אני חוסם. פה אני שם את זה כרגע, אוקיי? ועכשיו מה שעושים פה... לא כאן אני לא אמור לעשות את זה, זה אמור להיות פה. מה שאנחנו עושים פה בעצם, אנחנו כאן מכינים... כאן אני שם דלת, וזהו. ככה מי שיכול, כאילו יותר כיף לעשות את זה כפרקור לפי דעתי. הם לא יכולים לפתוח דלת. אז בואי נעשה איירון דור. כשלא הוספת אותי לא יכולת לשים, לא? לא יכולת לפתוח דלת מעץ. ומהאיירון חייבים לעלות על זה.
אז זה לא נפתח גם, הנה זה נפתח מהאיירון. אוקיי. עכשיו אנחנו צריכים לגרום ככה שיהיו חייבים לעשות את זה כפרקור. טוב, מי שירצה יעשה את זה כפרקור. זה פרקור אחד הקלים. אבל בואי נחליף את הצמר במשהו אחר, או שזה יפה כצמר. אוקיי, בוא נעשה חדרי שינה, לא? בואי נעשה כאן קיר לחדר ספוג, נכתוב ספוג רום. ספונג' בוב! מה? עוד מעט. ממה נעשה כאן את הקיר? מספוג. תגידי לצופים. אז תגידי על מה, איך קוראים לרוץ. יש גם לענאל ערוץ, קוראים לו ענאל מיינקראפט גיים. מי שרוצה שילך לצפות. איפה כתב? תכתבי שוב, אני אראה. הנה, ענאל מיינקראפט גיים כתוב פה, תסתכלו, זה זה. כתב נראה לי בסדר. מה, ספוג? איי איי איי. איזה כיף זה לעשות קריאיטיב, נכון? אני לא מבין איך אנשים לא אוהבים את זה. אני חולה על קריאיטיב. זה מה שלרוב אומרים. כאילו, זה מה שרוב האנשים אומרים. בואי נעשה כאן דלת מעץ, בשביל שיוכלו אנשים להיכנס. ענאל. ענאל. את יכולת לפתוח דלת סתרים כשלא היית מצורפת? אז אף אחד לא יוכל להיכנס לחדר ספוג. נהיה מרושעים. בואי, אני כאן שם שלט. את יודעת לכתוב ספונג' בוב? אז תשימי את השלט ותכתבי ספונג' בוב. זה כאילו... מה? להביא לך שלט? שנייה, אני מביא לך. שנייה, רגע. אני רק עושה משהו. כאילו, לא, רק... הנה. קחי שלט. די, זרקתי לך שלט. ענאל, מה עשית כאן? ענאל, מה זה? מנורות? אהבתי. אהבתי את המנורות. ענאל, מה זה? זה החדר שלך כאילו? שימי כאן מיטה. אי אפשר לשים כאן מיטה, למה? אז כאן נעשה חול כזה. הנה, בואי שימי פה. נשים לך גם תיבה, ותכתבי עליה, ענאל זה... איך אומרים תיבה? ענאל צ'סט. קריפי פסטה, מה זה? שמתי לך זה. אין לך כמעט אור פה. בואי נעיר לך את החדר עם לפידים. וואי, זה לא עוזר, הלפידים לא מהירים. שימי אותו בחזרה, סתם עשיתי. שימי בחזרה. מה את עושה? שנייה, הנה, אני אשים לך אותו.
הנה, ענאל, תסתכלי אחורה. ענאל, תפסיקי להיות בפינה. תסתכלי אחורה. היא בפינה. היא בפינה. זוזי מהפינה. זה הפינה שלי. בואי נעשה חדרים מחוברים. ספר. תביאי לי ספר. סגרתי בינינו את הדלת. טוב, אני הולך שנייה, אני מתחיל להכין כאן את החדר שלי. החדר שלי אני רוצה אותו מצמרים שונים. אמא, אני בעד פסטה! הפרק הזה צריך להיגמר כרגע. אנחנו נמשיך אותו עוד מעט. אנחנו לא יודע, נראה לי הפרק הזה די קצר. לא, נראה לי אנחנו נמשיך אותו כרגע. אז שנייה, אני כרגע עושה משהו.